היי, אני מאמן לברולסטאר. אני עוזר לאנשים הרבה בברולסטאר. אני לימדתי כבר המון אנשים. אני האיש הראשון שהתחיל לשחק ברולסטאר. אני זה שהמצאתי לברולסטאר. חלק מהם. אני בהתחלה, כדי להמציא את הברולסטאר, אני התחלתי מין אפשרויות כאלה, למשל באבל. חשבתי עליו מין פתרון כזה. למשל באבל, חשבתי עליו זה. לא. למשל, הזאת עם הספייש, על פין, חשבתי עליה, שהיא דולה של מורטיס, אז בגלל שחשבתי שכאילו, אם יצרתי עוד מישהו, שזה מורטיס, דוד שלה. אז בואו נתחיל. שלב ראשון. למה אתם לא, יש אנשים שלא מקבלים בברולסטאר, הם סתם יורים, ואז כבר פוסלים אותם. אתם צריכים תמיד להיות עם ביטחון בברולסטאר. לא להיות פחדנים. תאמינו לי, זה יקרה. יש הרבה אנשים שסתם פשוט עושים את זה. הם לא מצליחים. אתם פשוט צריכים להיות מרוכזים בברולסטאר, לא משנה מי בא. ברולסטאר זה הדבר הכי חשוב. אתם לא יכולים לשחק ברולסטאר כל פעם לעזור. יהיה לכם דיווח וגם אפשר למחוק לכם את כל הברולסטאר של האנשים אני והאנשים שמטפלים בברולסטאר. בגלל זה אני לא משקיעים. אסור לרמות. אסור להפריע למשחק. אסור חכו תנו לחשוב מה היה. אם אני זוכר שזה מה שהיה. ותנסו ברולסטאר לראות. למשל, תלחצו על דיווח אם אתם רואים שמישהו לא... ויהיה לכם 3 אפשרויות. רמאות. הפרעה למשחק. לא רוצה לשחק אם זה חלק מזה, אבל אולי זה לא כתוב. טוב, ניסו מחלכם. חשוב מאוד. אסור לכם שום דבר. חוץ מברולסטאר, אתם יודעים, זה משחק מחשבה. חכו שנייה. וגם בברולסטאר יש הרבה דברים קשים. למשל באבל. אז תנסו קודם לעשות אימון שישחרר לכם. נעשה 5 דברים. אתם אוהבים אותי. קודם 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2, 2, ועוברים לתרגיל הבא. תרגיל מספר 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, ותרגיל מספר 3. נכון, עשיתי את זה כי יותר מאוד קשה שזה תקוד. שתיים, אחד, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. תרגיל מספר 4. קדימה. תעלו את הברך ותעשו 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, תרגיל מספר 5. התרגיל האחרון שעושים
כמו בברולסטאר. אחי. חשוב להירגע קודם. אם אתם רואים שיורדים לכם, אתם לא מצליחים להירגע. ככה. נעצום עיניים. כן, אני אתן אולי 10 שניות, אבל לעצר קודם ולחשוב ככה. טוב, אז בואו נסכם את השיעור של הברולסטאר. כן, נמליך לברולסטאר. על הסיכום אני אעשה תרגיל כדי לסכם איתכם ונעבור ביי ביי. כדי לסכם את זה ברוגע, אני צריך לעשות לכם סיכום. בוא נעשה אותו. פסוק. ככה. אני מאוד מאוד לא רוצה, בעצם אנחנו צריכים לסיים את הסרטון. אולי לפני שאנחנו מסיימים אני אנסה להראות לכם משהו. קדימה. אימון ברולסטאר, זה אימון, זה ברולסטאר, זה אימון ברולסטאר. תנסו את באבן, לתת מכה, או אברימו, או אתגר, מה שלא אומר אתגר מחשפה, או מוטיס, או מוטיס, או מוטיס, או אוטיסט, או אוטיסט, או אוטיסט, או אנג'לו, או אנג'לו, או אנג'לו, או ברוק, או ברוק, או ברוק, או קולט, או קולט, או קולט, או קולט, או מנדי, או מנדי, או מנדי, או מנדי, או פייפר, או פייפר, או פייפר, או פייפר, או פייפר, או פייפר, או פייפר. טוב, נכון, בכל אחד סוגים. אז אני ממש לא רוצה, יש לי עוד קצת זמן, אני איתכם, עכשיו נראה קצת. או גריי, או גריי, או גריי, או שלי, או שלי, או שלי, או פיט, או פיט, או פיט, או פעם. טוב, או דאריל, או דאריל, או דאריל, או דאריל, או דאריל, דאריל, או בול, או בול, שיורה כמו דול. רוזה, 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 רוזה. טוב, אז דיברנו על הרבה ברולסטאר, אהבנו ברולסטאר.